זוכרים שהיינו בבית ספר והייתה הפסקה? כולם ברבק של המשחק, פתאום צלצול. עכשיו ימות העולם, אני לא מפסיד לבב ארבע. נשארים שחק עד המוות. מה שנקרא, צלצול הוא בשביל המורים. קיצור, מפה לשם אתה וחברים שלך מאחרים לשיעור. אז מה היה התירוץ שלנו? היה חבר שמקריב את עצמו בשביל כולם. אתם נכנסים לכיתה, החבר משחק אותה צולע, אתה ועוד חבר עוזרים לו משני הצדדים עם יד תומכת. המורה אילי נפל בהפסקה, עזרנו לו ללכת. אפשר ללכת איתו למזכירות שיביאו לו קרח? ואז המורה יש לה טריק. פתאום היא עושה לכם שרק אחד ילך איתו. ואז החבר הפצוע לכאורה צריך לבחור. מי בא איתו למזכיר? ואת מי הוא מדיח? עכשיו אם הוא בוחר בכלל ללכת איתו, פה נקראתה ברית. זהו, אתם החברים הכי טובים רשמית. אם הוא לא בחר בכלל ללכת איתו, המורה הוא סתם עושה הצגות, אין לו כלום. וגם יניב לא באמת עזר לו.